חברים, אנחנו שמחים להזמין אתכם למופע סליחות בירושלים, בערב ראש השנה, לסכם את השנה הזאת ולצאת לקראת הלא נודע של השנה החדשה, אבל בדרך לפתוח את שערי הלב ביחד עם שערי השמיים. מבחינתי גם ברמה האישית זה בעצם סיום דרך של עשור בדרך המוזיקלית שלי עם החברים והשותפים שלי. אז נשמח לשיר ביחד ולרקוד ביחד דרך השנה הזאת לשנה הבאה בהרגשה של נצח ובתדר של אהבה. אז וולקאם איתנו ביחד למסע הזה, מופע סליחות בירושלים עיר הקודש, ציון שתיבנה בלב, בעזרת השם.